למה אתה שומע? יצא לך להכיר מחבר? מה אתה רואה? חושך? עוד כמה זמן את רוצה לחיות? אתה יהודי? אתה מדמיין את בת הזוג שלך עם מישהו אחר? את שומעת קולות? וואי, בחיים הייתי מול מצלמה שלושה. מלחיץ קצת. דבר שתתגעגע אליו בחופש. תתגעגע אלייך. אני חושבת מה שבאתי להגיד. אז באמת הרעות, אין... איזה תפקיד היית רוצה לעשות בתיכון? בתיכון כרגע אני מורה למגמה. לא הייתי רוצה לקחת שום תפקיד, הייתי רוצה להישאר במגמה שלי ולהוביל אותה למעלה, במגמה מתחילה, שתצליח לעשות את השם. אני מורה מתמטיקה, לא הייתי רוצה לשנות אותה. מה היית מאחלת לצוות? תישארו כמו שהייתם שנה זו. הרבה בריאות, נחת. גמרת עליה. מה, מהמם, יקחו למורים שעוזבים. טוב, רגע. חוויה מצחיקה שהייתה לכם השנה. אני יכולה להגיד. תראי אותה. רגע, לא הבנתי. יש פה ניהול כאילו, זה. לא הבנתי, בגלל שזה הייתם מנהלת, את יכולה, לא הבנתי. וואו. כאילו, הייתה לנו את הרשימה של כל המורים. אני יודעת שזה שהייתם פה השנה, הייתם משמעותיים, כל אחד ואחת מכם. נראה לי שאם... זה כמו בפרק של החברים, הוא מג'י. ראית את זה איתו? זה לך שלא... מה שכבר הכי טובה לא, סתם. בתכלס, בתיכון, בכל לילה בבית, כן, ככה? גם. תגיד, תעשי חצי. אחת שאלה. איזה כיתה היית רוצה לחנך? מבחינתי כיתה זין 6. כיתה מהמרת. לא, אבל כיתה של החינוך. כיתה חכמה, כיתה שאפשר להגיד עליה רמות גבוהות. כיתה לא שם. אני גם צריכה לעשות את זה. האמת, יש לי משהו שהיה רוצה לחנך. איזה כיתה היית רוצה לחנך? לא הייתי רוצה לחנך השנה הבאה. ילכו למורים שעוזבים. אפשר? ברור שפתרנו מאושו של זה. רגע, אבל זו שאלה נשאלה לו, לא? רגע, אנחנו מתחילים. זה לא שאתה. התחלת? את צוחקת! לדעתי... מה היית מאחל לצוות? מה היית מאחל לצוות? יצאו בית ספר. איזה מטומטמת. מה הדבר שאתם לוקחים מהשנה הזאת? עבור. חוויה מצחיקה שהייתה לכם השנה. טוב, אז אני אגיד חוויה מצחיקה שהייתה לי השנה. אז השנה, כמו שאתם יודעים, היה לי את הקבוצה של החינוך המיוחד. תמיד יושבים פה בכניסה לבית הספר. ואני לא כל רגילה לכיסוי ראש וזה שאני נשואה. ויש להם קטע כזה לתלמידים בכללי, כל מי שיושב במרפסת למעלה, שמשקיפה של הרצל במבנה מנהרה, יש שם מלא תלמידים והם כל הזמן זורקים הערות אחד לשני. וכשהרמתי את הראש לראות מי מציק להם ומי זורק להם הערות, אז הרמתי את הראש אחורה, סיבבתי את הראש ונפל להם כיסוי ראש. כל התלמידים באותו רגע הורידו את הראש, אמרו דבר שתגעגע אליו בחופש, צוות.
אוקיי, סליחה על השאלה, אני נמצאת פה. שלום עדי,